פרק ה. והתנבי חגי נביאה, וזכריה ורעידו נביאיה, על יהודי די ויהוד ובירושלם, ושום אלה ישראל עליהון. בדיין קמו זרובבל בר שאלתיאל, וישוע בר יוצדק, ושריב למבנה בית אלה די בירושלם, ועמהון נביאיה די אלה מסעדין להון. בה זמנה אתה עליהון, תתנאי פחת עבר נהרה, ושטר בוזני וכנבה תהון, וכן אמרין להום. מן שם לכום תאם ביתה דנה לבנה, ואושרנה דנה לשכללה? עדיין כנמה אמרנה להום, מן אינון שמהת גובריה דידנה וניינה בניין? ואין אלא ההום הבט על שבי יהודיה, ולא ותילו המו עד טעמה לדריה ושיח, ועדיין יתיבון נשתבנה על דנה. פרשגן איגרת די שלחת תנאי פחת עבר נהרה, ושטר בוזני וכנבטה, אפר שחיה די בעבר נהרה, על דרייבש מלכה. פתגמה שלח ועלוהי, וחידנה כתיב בגבה, לדרייבש מלכה שלמה חולה. ידיע להווה למלכה די אזלנה ליהוד, מדינתה לבית אלה הרבה, והוא מתבנה אבן גלל, ואה מתסם בחוטליה, ועבידת דח אספרנה מתעבדה ומצלח בידיהום. עדיין שאלנה לסביה אילך, כנמה אמרנה להום, מן שם לכום תאם ביתה דנה למבניה, ואושרנה דנה לשכללה? ואף שמהת הום שאלנה להום להודעותך, די נכתוב שום גובריה די וראשי הום. וכנמה פתגמה הטיבונה לממר, אנחנה המו עבדוהי די אלה שמיה וארעה, ובניין ביתה די הווה, ונה מקדמת דנה שנין סגיאן, ומלך לישראל רב בנהי ושכללה. להן מן די הרגיזו אבהתנה לאלה שמיה, יהב המו ויד נבוכדנצר מלך בבל כסדאה, וביתה דנה סתרה ועמה הגלי לבבל. ברם בשנת חדה לחורש מלכה די בבל, כורש מלכה שם תאם בית אלה דנה לבנה. ואף מניה די בית אלה די דהבה וחספה, די נבוכדנצר הנפק מן החלה די בירושלם, והבל המו להחלה די בבל, והיו לשש בצר שמי די פחה שמי. ואמר לה, אל מניה שא אזל אחת המו והחלה די בירושלם, ובית אלה יתבנה על אתרי. עדיין שש בצר דך אתה, יהב אושיה די בית אלה די וירושלם, ומן עדיין ועד כען מתבנה ולה שלים. וכען הן על מלכה תו יתבקר בבית גנזיה די מלכה, תמה די בבבל, הן איתי די מן כורש מלכה, שים תאם למבנה בית אלה דך בירושלם, ורעות מלכה על דנה ישלח עלינה.